אתם מאזינים למבשר טוב, שידורי יהדות וחסידות 24 שעות ביממה. אדוננו, מורנו ורבנו, ולך משיח לעולם ועד. הרבי חי וקיים, הרבי חי וקיים. בזמן הגאולה הפתרון היחיד, משיח בן דוד. שלום מאזינים מאזינות יקרים, אתם על רדיו מבשר טוב, הרדיו שמבשר לכם את הגאולה וימות המשיח. אנחנו נשמע כעת שיעור עם הרבנית רותי הורוביץ, שיעור בדבר מלכות השבועים. שתהיה לכם המשך האזנה רבה ונעימה. בוקר טוב לכל המאזינים. אנחנו השבת, שבת פרשת וירא, ערב כף מר חשוון שיחול ביום שלישי השנה, והרבי בדבר מלכות באמת מעורר על כך שכאשר ישנה פרשת שבוע, אנחנו צריכים לחיות עם פרשת השבוע, לחיות עם הזמן. והרבי שואל בעצם מהו הקשר בין פרשת וירא לבין חי מר חשוון לבין כף מר חשוון, ששבת הזו, שבת וירא, מברכת אותם. והרבי אומר שצריך להקדים בסיפור ידוע שקרה עם בעל ההילולה עם הרבי הרש"ב, שכשהוא היה בן 4 או 5 שנים נכנס אל הסבא הצמח צדק בשבת פרשת וירא והתחיל לבכות. על מה הוא בוכה ילד בן 4-5? לא על סוכריה שחסרה לו, אלא הוא בוכה על כך ואמר לו, מפני מה נראה השם אל אברהם אבינו ולנו אינו נראה? למה לאברהם אבינו בפרשת השבוע, וירא השם אל אברהם, נראה השם אל אברהם, למה אלינו אנחנו לא יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא? ענה לו הצמח צדק, סבא שלו, שכשיהודי צדיק מחליט בגיל 99 למול את עצמו, ראוי הוא שהשם יראה אליו. ורבי שואל ומקשה, מה שייך אלינו הסיפור הזה שסופר ונכתב והודפס? איך זה קשור אלינו? מהי ההוראה עבורנו? הרי אברהם אבינו שהיה צדיק והשם נראה אליו, בקושי את זה אנחנו מבינים את המסר, איך זה קשור אלינו, כי אלינו השם לא נראה ונגלה. קל וחומר, הצמח צדק, שהוא היה צדיק כבר מילדותו וינקותו, הוא עצמו בוכה על כך שלא נגלה אליו השם. זאת אומרת שזו דרגה שאינה שייכת אפילו לצמח צדק, ולכן הוא בוכה. אז איך קשור הסיפור הזה אלינו? הרי אנחנו לא צדיקים כמו הרבי הרש"ב, ובוודאי לא כמו אברהם אבינו שהשם נראה אליו. אז איך קשור אלינו הסיפור הזה? אומר הרבי שאנחנו מוצאים בפרשה שלנו דבר מעניין. שהגילוי של הקדוש ברוך הוא אל אברהם, וירא אליו השם, היה גילוי משם הוויה, וירא אליו הוויה. שהיה זה גילוי גדול הרבה יותר מהגילויים שהיו לפני כן, לפני שהוא מל את עצמו. גם קודם השם היה נראה אל אברהם, אבל הוא לא נראה אליו באותה דרגה כמו שהוא נראה אליו עכשיו אחרי שהוא מל את עצמו. מה היה השינוי? קודם כשהשם היה נראה לאברהם, אברהם היה מקבל את זה במחזה או בעילפון. ולא היה מסוגל לקבל את הגילוי הזה, הגם שהגילוי היה נמוך יותר משם אלוקים. מה שלא כן אחרי ברית המילה. הקדוש ברוך הוא נגלה אל אברהם בשם הוויה, שזה מדרגה יותר גבוהה מאשר שם אלוקים. ואברהם אבינו היה בעל כלים לקבל את הגילוי הגדול הזה, יותר גדול מהקודם, כאשר הוא יושב פתח אוהל. בהתיישבות זה נכנס אליו, היה מיושב אצלו. והגם שהגילוי הזה היה כל כך גבוה, כפי שממשיך הפסוק ואומר, וירא אליו השם כחום היום. חום היום, עניין של חום היום, מסמל גילוי בתוקף, כמו שכתוב, כי שמש ומגן הוויה אלוקים. הגילוי של שם הוויה משול לחום היום. אז אברהם קיבל דרגה אלוקית כל כך גבוהה בהתיישבות, והיה מסוגל לשאת את זה לא בעילפון ולא בשום דבר. מה קרה? מה היה השינוי? השינוי הזה נפעל על ידי ברית מילה. מה היה מיוחד בברית מילה במצווה הזו, שהיה יכול לפעול שיהיה גילוי כל כך גבוה ושיתקבל כל כך נמוך בגוף של אברהם אבינו? ובכן זה קשור למהות מצוות ברית מילה. מצוות ברית מילה בעצם היא במהותה בדיוק אותו דבר. ברית בכלל היא קשר של התחייבות בין שני גורמים שיש ביניהם איזשהו
שוויוניות, איזושהי התאמה. למשל, כשאנחנו אומרים ברית המועצות או ארצות הברית, זה ארצות שיש ביניהם שוויון כלכלי, יש ביניהם התאמה תרבותית, יש ביניהם יחסי גומלין, והחליטו ביניהם לכרות ברית, שיהיה ביניהם מערכת של מעברים, של העברות, של השלכות, שאפשר יהיה לעשות ניידות טובה יותר. אבל אף אחד לא יאמר שברית זה דבר הגיוני בין אדם בגיל 60 שהוא נשיא ארצות הברית, לבין הנמלה שעוברת ברחוב, כיוון שאין ביניהם שום מערכת גומלין, מערכת יחסים שאפשר בכלל לתת זה לזה. זו אינה ברית. ברית מילה בעצם היא כל כך לא הגיונית, כאשר הבורא בכבודו ובעצמו יוצר ברית עם תינוק בן 8 ימים, שזה למעלה מטעם ודעת, ולא על דעתו, והוא אינו מבין בזה, והוא בדרך כלל גם מוחה בתוקף על זה. אין שום היגיון בברית הזו בין הקדוש ברוך הוא שהוא הבורא, לבין התינוק בן 8 ימים. אבל דווקא הברית הזו שהיא למעלה מטעם ודעת, נמשכת לתוך הגוף הגשמי, עד כדי כך שהגוף הופך קדוש, ואברהם אבינו כאשר הוא שולח את אליעזר לקחת אישה, הוא נשבע לו במילה, כיוון שזה חדר הקדושה בתוך הגוף. ולא רק שזה חודר בגוף של היהודי, אלא שזה חודר גם בעולם כולו, כי בזכות ברית מילה, עם ישראל קיבל את ארץ ישראל, והיה בכוחם להפוך את ארץ כנען, ארץ 7 העממים, לארץ ישראל, זה ארץ מלשון רצון, שעושה רצון קונה. כלומר, הברית מילה היא דבר כל כך גבוה ולא הגיוני, אבל דווקא היא חודרת בגוף הגשמי ובעולם הגשמי להפוך אותם לקדוש. מה ההיגיון בכך? לכאורה, כאשר דבר נמשך בסדר השתלשלות מלמעלה למטה, אז ככל שהוא יורד למטה, המקומות הגבוהים יותר לכאורה מקבלים יותר, ולמטה מקבלים פחות. אם אנחנו לוקחים כמשל את המים, אז למעלה השטף יותר גבוה, וככל שזה מתרחק מן המקור, אז הזרזוף הופך להיות יותר קטן, כמו שאומרים בגשם או בנחל וכדומה. אבל זה אינו המשל. המשל הנכון לגילוי אלוקות הוא אינו מים, אלא יותר נכון לומר חום או אור. אנחנו רואים תופעה מעניינת, אנחנו חזרנו עכשיו מהרבי מלך המשיח שליטה, וראיתי בטיסה דבר מאוד מאוד מעניין. ככל שאנחנו נסקנו למעלה, ראיתי במסכים שהיה במטוס את הגובה שיש לנו מעל הקרקע, ויחד עם זה את הטמפרטורה שנמצא. לכאורה אנחנו עזבנו את הארץ עם 17 מעלות צלזיוס. ככל שמתקרבים לשמש, ציפיתי שיהיה 20, 30, 40, 50, כמה שמתקרבים יותר לשמש יהיה יותר גבוה, והנה קרתה תופעה הפוכה. הטמפרטורה הלכה וירדה ככל שגבנו והתקרבנו לשמש, עד כדי כך שהגענו למינוס 48 מעלות, מינוס 52 מעלות, מינוס. כי קרני השמש אינן מחממות בדרך, רק כאשר הן מגיעות אל האדמה, אל הקרקע, אל המקום הנמוך ביותר, נפגשות בקרקע, ואז האדמה באור חוזר מעלות את החום הזה כלפי מעלה. כלומר, למטה זה המקום הכי חם ביחס לכל ההשתלשלות של קרני השמש. כך גם בגילוי אלוקות. הקדוש ברוך הוא העצם נמצא למעלה, אבל הגילוי של העצם נמצא רק למטה, על דרך מה שכתוב בנביא. שכתוב, אומר במלכים שלמה המלך, הנה השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך, אף כי הבית הזה, אם השמיים לא מחלקלים את עצמות הקדוש ברוך הוא, איך יוכל בית המקדש שהוא גשמי ומחומרים גשמים לחלקל את נעשיו, לחלקל את הקדוש ברוך הוא? ועל כך מסבירה החסידות ואומרת, לא, זה לא תמיהה, זה בניחותא. השמיים ושמי השמיים לא יחלקלו אותך, כי שם יש לך כהערה והם לא מסוגלים להכיל את הקדוש ברוך הוא. אבל בארץ הזה, הבית הזה, כן, הוא כן יכול להכיל. כי גילוי של העצם נמצא דווקא למטה, דווקא על ידי מעשה היהודי הגשמי נמצא למטה. וזה אנחנו מוצאים שזה נפעל דווקא על ידי ברית מילה, שלוקח את הברית הכי אלוקית ומכניס את זה לתוך הגוף הגשמי ולתוך הארץ הגשמית, להפוך אותם לקדושה. העניין הזה נפעל אצל כל יהודי בלי קשר אם הוא עשה את הברית מילה או בפועל או לא עשה. מהיכן למדים את זה? למדים את זה מהלכה, שאם אדם למשל נודר נדר ואומר, אני נודר שאני לא אהנה בחיים שלי מאנשים נימולים, מאדם שהוא מהול. על פי הלכה, אסור לו להנות מאדם שהוא מהול יהודי, אבל גם אסור לו להנות מאישה יהודייה, אף על פי שלא מעלה את עצמה בפועל. אסור לו להנות מתינוק מתחת ל8 ימים. אסור לו להנות מיהודי שלא מעלה את עצמו מאיזושהי סיבה, למשל, אם שני אחיו מתו מחמת ברית מילה. על פי הלכה הוא לא צריך למול את עצמו,
אבל אסור למי שנדר ליהנות ממנו. למה? כי כל היהודים נקראים נימולים בעצם, כיוון שאנחנו בנים של אברהם אבינו, שהוא מל את עצמו, והוא אברהם אבינו, ובירושה הוא הוריש לנו את העניין הזה של המילה. הרי שכל יהודי, בין אישה, בין תינוק מתחת ל8 ימים, בין מי שלא נימול מבחינה בריאותית, כולם נקראים נימולים. כיוון שכך, בא הרבי הרש"ב בטענה אל צמח צדק, ואמר לו, הנה, אם אברהם אבינו הוא אברהם אבינו, והוא פעל שבגלל היותו אבא, שגילוי האלוקות נמצא אצל כל יהודי, בין אם הוא מל בפועל ובין אם הוא לא מל בפועל, עד כדי כך שגילוי האלוקות הזה פועל ביהודי, שהוא יכול לזכך את הגוף החומרי ביותר של היהודי. הנשמה מזככת את הגוף החומרי, ויש מערכת של אינטראקציה, יחסי גומלין בין הגוף החומרי לבין הנשמה, שהגוף החומרי נותן לנשמה ביטוי, דווקא הגוף החומרי, עם התאוות שלו, ועל ידי הגוף החומרי אפשר להניח תפילין, ואפשר לקדש את העולם, והנשמה לעומת זה מזככת את הגוף החומרי, עד כדי כך שהגוף החומרי של היהודי אינו כמו הגוף החומרי של הגוי. אם אברהם אבינו הצליח להוריש לנו כזה דבר גדול, של מערכת גומלין בין הגוף לבין הנפש, שהעולם עצמו מתברר על ידי זה, הנה אם ככה, אנחנו רוצים כמו אברהם אבינו, שיהיה לנו את הגילוי אלוקות הזה בגילוי. כלומר, כשם שהוא ראה את הגילוי אלוקות, גם אנחנו רוצים לראות את הגילוי אלוקות. ועד כדי כך שהרבי הרש"ב בהיותו בן 4 או 5, כלומר ילד ממש קטן, תובע ובתוקף את הראייה של הגילוי אלוקות הזה. למה? הרבי אומר שאנחנו מוצאים שאצל הקטנים הגילוי אלוקות הוא אדרבה, בגילוי יותר מאשר אצל מבוגרים. אנחנו רואים שתינוקות קטנים, הם אצלם בפשטות, שואלים אותם למי אתה מברך, הם מברכים לקדוש ברוך הוא, ורואים שהם מקפידים להגביה את עצמם אל המזוזה כדי לנשק אותה. ההגבהה היא לא רק הגבהה פיזית, היא גם הגבהה של התעלות, התקרבות כלפי מעלה. כלומר, אצלם מאיר העניין של גילוי אלוקות הרבה יותר בטבעיות מאשר אצל המבוגרים, שאצלם כבר מסבך השכל את הדברים. עד כדי כך היכן רואים את זה? רואים את זה שכאשר למשל במזוזה יש ספק לגבי אותיות, אם זה ד' או ר' או ו', נותנים ליניק, לתינוק קטן לקרוא, כי אצלו מאיר הנפש בטבעיות, והוא רואה את הדברים יותר בצורה ישרה. ולכן הייתה הצעקה של הרבי הרש"ב. הצעקה של הרבי הרש"ב לא הייתה על עצם האלוקות. עצם האלוקות בוודאי שהיא נמצאת בעולם. היא נמצאת בעולם בתוך בית המקדש, נמצאת בעולם שם זה המקום של העצם של האלוקות. האלוקות נמצא דווקא בעולם שלנו הגשמי, לא לאורך סדר ההשתלשלות. גם הרבי הרש"ב לא בכה על גילוי העצם אצל היהודי, כי גם זה היה ברור לו. אם אברהם הוא אברהם אבינו, והוא הצליח לגלות אלוקות במעשה המילה שלו, הרי שבירושה זה עובר לכל אחד ואחת, וגם לתינוקות, גם זה בוודאי שזה נמצא. הבכי של הרבי הרש"ב היה, למה אברהם אבינו ראה את הגילוי אלוקות, וירא אליו השם, למה הוא ראה את הגילוי אלוקות ואני לא רואה את הגילוי אלוקות? גם אני רוצה לראות את הגילוי אלוקות כמו שראה את זה אברהם אבינו. על כך ענה לו הצמח צדק, אתה צודק. אתה צודק מאוד בצעקה שלך. באמת גילוי של אלוקות יש לכל יהודי, גם לך בן 4-5, כמו לאברהם אבינו. וזה אתה מקבל בירושה מאברהם אבינו, כי הוא אבא שלנו. אבל את הראייה של הקדוש ברוך הוא, את הראייה של האלוקות, את זה אי אפשר לקבל בירושה. את זה מקבל אדם רק לפי מעשיו. אברהם אבינו, שהיה צדיק ומל את עצמו בגיל 99, לא עניין שהיה צדיק ומל, אלא אף על פי שהיה צדיק, היה מוכן להתבטל ולמול את עצמו בגיל 99, כלומר מעשה של ביטול למרות דרגתו. הוא לא אמר אני גדול ואני מרכבה, אני אופן במרכבה, אני כבר צדיק מספיק, עמדתי ב9 ניסיונות, אני לא צריך למול את עצמי. אף על פי שהוא היה בדרגה כל כך גבוהה, הוא פעל בעצמו ביטול ומל את עצמו בגיל 99, ולכן הוא זכה לראייה של הגילוי אלוקות. זה כבר תלוי באדם עצמו. כאשר יהודי פועל אצל עצמו ביטול ועשייה במסירות נפש, זה פועל את הראייה של האלוקות. וזה אומר לו הצמח צדק, הוא לא נפנף את הרבי הרש"ב ואמר לו אתה לא שייך לזה, אלא אדרבה, כתוב וירא אליו השם, לא כתוב וירא אל אברהם, וירא אליו.
כל יהודי ויהודי צריך לדעת שזה אליו. יש גילוי אלוקות אצל כל יהודי. ומה שצריך יהודי לעשות זה לפעול כמו אברהם אבינו. כמו שבמסירות נפש ובהתבטלות, לא משנה באיזה דרגה אתה נמצא, תמיד תבטל את הדרגה הזו ועוד קצת תפעל בשביל הקדוש ברוך הוא. ואז אתה ראוי לראות בעיניים שלך את הגילוי אלוקות ואפילו בהתיישבות כמו אצל אברהם אבינו. וזה שייך גם לילדים עד גיל 4 ו-5. לכן הסיפור הזה סופר והודפס והתפרסם והרבי מביא אותו בשיחה. כי זה שייך לכל יהודי, אפילו לקטן בגיל 4-5, אפילו לנשים, לכולם זה שייך שהם יבקשו ויתבעו את הראייה של האלוקות, ובלבד שיבטלו את עצמם ויעשו עוד משהו קטן במסירות נפש. זה פועל את הראייה של האלוקות. וזה, אומר הרבי, קשור לכף מר חשוון. כי כף מר חשוון, דבר ראשון, זה יום ההסתלקות של הרבי הרש"ב, שטבע וביקש ודרש וקיבל את התשובה שגם אתה ראוי לראייה אלוקית אם אתה תעשה את מה שעשה אברהם אבינו. אבל זה קשור אצל כל יהודי כבר דרך חי מר חשוון. חי מר חשוון שיחול אצלנו ביום ראשון, חיות זה עניין של נשמה. כל מי שיש נשמה בקרבו, שזה שייך לכל יהודי, יכול לקחת את חודש מר חשוון, חי מר חשוון, לקחת את חודש מר חשוון, שזה החודש הראשון בעבודה היומיומית והשגרתית שאין בו שום חג ושום יום טוב, ולקחת את הנשמה שלו ולהפוך אותה לחיים ולחיות ולראות את החיות האלוקית ולהכניס אותה לתוך השיממון של העולם ושל חודש מר חשוון. זה אני רוצה לומר לכם, כאשר למדתי את השיחה הזו, אני לא חשבתי על הראייה של הגילוי אלוקות של הקדוש ברוך הוא. כי באמת אין לי כזאת השתוקקות כמו של הרבי הרש"ב לראות את הקדוש ברוך הוא. אולי בגלל שאף פעם לא ראיתי, אולי בגלל שאני לא בדרגה של הרבי הרש"ב, אבל לא היה חסר לי אף פעם לראות את הקדוש ברוך הוא. אני לא יודעת מה זה לראות את הקדוש ברוך הוא. אבל כאשר למדתי את השיחה הזו, מיד, בפרט שהרבי שם אומר, שיבוא זמן והיו עיניך רואות את מוריך. לנו יש מורה אחד, רבי אחד שאותו כן ראיתי. גם מי שלא ראה אותו בעיניים גשמיות, ראינו אותו בווידאוים, ראינו אותו בתמונות. אנחנו יודעים מה אנחנו רואים ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לראות. וכאשר למדתי את השיחה הזו, ממש נפעל אצלי כזאת השתוקקות, כמו שנפעל אצל הרבי הרש"ב בבכי שלו. הרבי אומר, כאשר יודעים שיש את הגילוי אלוקות, הרי שזה מעורר ציפייה והשתוקקות ורצון, ככה הרבי מתבטא. צריך לפעול תשוקה ורצון כל כך חזק עד כדי בכי כדי לראות את זה, את הגילוי אלוקות הזה. שאנחנו יודעים שהרבי נמצא, אני חזרתי עכשיו מ-770 ואנחנו היינו שם אלפי אנשים, היו שם עשרות משפחות עם ילדים קטנים, ממש במסירות נפש כולם היו שם. ואנחנו כולנו, שאלתי את עצמי באיזשהו שלב, היה שם רלי לילדים בשמיני עצרת, שכל הילדים והאימהות היו למטה ב-770, ועשו להם שם את ההקפות של שמחת תורה. ונאבקנו על המקום, והיה צפוף, והיה ממש תחושה של כמעט טלפון מרוב צפיפות. ושאלתי את עצמי באיזשהו שלב, על מה אנחנו נאבקים פה שעות? על מה אנחנו נלחמים? למה אנחנו רוצים להיות בשורה הראשונה? אין ספק, היה ברור שיש משהו שמושך אותנו להתקרב לשורה הראשונה. רצינו להיות קרובים יותר, רצינו להרגיש, לראות משהו. זה היה כל כך מוחשי, המשהו הזה. אני עובדת במחלקה פסיכיאטרית, ובמחלקה פסיכיאטרית יש מחלה שנקראת סכיזופרניה, שאנשים הוזים או מדמיינים לעצמם כל מיני דברים. ראיתי כבר המון חולי סכיזופרניה, אבל כל חולה סכיזופרניה מדמיין את הדבר הספציפי שלו, האינדיבידואלי שלו. יש חולה סכיזופרניה שלמשל מדמיין שאלוקים מדבר איתו. יש חולה סכיזופרניה שאומר לי, אני רואה כאן המון עקרבים שהולכים על החלון, ואין שום עקרב. יש חולה סכיזופרניה שאומר לי, אני רואה, יש רק ראש, אין גוף בכלל. אני רואה רק את הראש שלך, אין לך גוף. כל אחד יש לו את הדמיון ששייך אליו, שזה אינדיבידואלי אליו. המשותף שלהם זה מחלה של דמיון, אבל כל אחד מדמיין דבר אחר. ואני הסתכלתי שם על כל האנשים, אלפי אנשים, מכל גווני הקשת, מכל הסקטורים, מכל העדות, נמצאים שם. כולם מסתכלים לנקודה אחת. לכולם ברור שצריכים להתקרב לנקודה הזו. כולם נלחמים על המקומות
שקרובים אל המקום הזה, אל המקום של הרבי מלך המשיח. ושאלתי את עצמי, האם ייתכן שכולנו חולי סכיזופרניה? כולנו 10,000 איש, כולנו מדמיינים בצורה מחלתית? וגם אם כן, איך זה קורה שכולנו מדמיינים את אותו דמיון? אין הסבר אחר אלא לומר שהיה שם את העצם בוודאות, ולכן כולנו הרגשנו את אותה משיכה לאותו מקום של הרבי, כולנו נעצנו את המבט אל הרבי, כולנו ביום כיפור כאשר זמן המרש נפוליאון, כולנו נעצנו את המבט באותה נקודה, במדרגות שעל הבמה של הרבי. היה ברור לחלוטין שמשהו מתרחש שם, הרגשה הייתה ברורה וחד משמעית. אי אפשר להסביר את זה למי שלא היה שם, את התחושה הברורה והחד משמעית של הגילוי של העצם שיש שם. מה שהיה חסר לנו זה הראייה. אנחנו לא ראינו את הגילוי של העצם שהיה שם בחד משמעיות. לא ראינו את זה. וזה היה חסר לנו. וכאשר בשיחה זו הרבי אומר שכשיודעים שיש את העצם, כשיודעים שיש גילוי של העצם, זה פועל אצלנו רצון כל כך חזק ותשוקה כל כך חזקה, הרבה יותר מאשר אם לא היינו יודעים את זה. למשל, כאשר ילד יודע שיש בבית ממתק, התביעה שלו לממתק היא הרבה יותר מאשר אם הוא יודע שאין ממתק. אין ממתק אז אין. אבל כשאני יודע שזה קיים, אני רוצה את הממתק הזה הרבה יותר. וזו הייתה החוויה שליוותה אותנו כל חודש תשרה. אנחנו פשוט רצינו לראות את הרבי, רצינו לראות אותו. זה שהוא היה שם, לא הייתה לנו שאלה. לא הייתה שאלה. אנחנו רצנו תפילה לפני הזמן לתפוס. אני הייתי שם בלי עין הרע עם 10 ילדים. ואני רצתי עם הילדים הקטנטנים אל התפילות תפילה, ועמדנו בשורה הראשונה, וכולנו קטנים וגדולים התבוננו אל המקום של הרבי כי ידענו שהוא שם. היה חסר לנו הראייה, והדרישה הייתה כל כך חזקה לראות אותו. הבת שלי הקטנה, בת 3, אומרת לי, אמא, זה מעצבן אותי שאני לא רואה את הרבי. והיא כל כך הביעה את מה שאני הרגשתי ולא העזתי לומר, כל מה שכל המבוגרים הרגישו ולא העזו לומר. אמרתי לה, אמרי לו את זה, תאמרי לו שזה מעצבן אותך, את הגעת לכאן וזה מעצבן אותך שאת לא רואה אותו. אבל היה ברור לה שהוא נמצא, רק מעצבן אותה שהיא לא רואה אותו. אפיזודה מעניינת נוספת שהיה לנו מהחזרה מהרבי, באמת הייתה אפיזודה ככה קצת מחויכת. כשחזרנו מהרבי, הבת שלי ישר חזרנו למוסדות שלנו, והגננת במעון סיפרה להם על אברהם אבינו והמדרש המפורסם עם הפסלים, שאברהם שיבר את הפסלים, כי הם לא שווים שום דבר. ואז אני ממש מקריאה לכם מהדף קשר את מה שכותבת לנו המטפלת במעון להורים. והיא כותבת לנו ככה, מה שכל ילד וילדה יודעים היום, המבוגרים לא ידעו בעבר. כאשר דיברנו עם הילדים על הפסלים ושאלנו אותם מה פסלים לא יכולים לעשות, אז הילדים נתנו דוגמאות מעצמם ואמרו, פסלים לא יכולים לאכול, פסלים לא יכולים לדבר, פסלים לא יכולים ללכת, פסלים לא יכולים לעזור. וסימליה הוסיפה, סימליה זו ביתי בת 2.5, הוסיפה, פסלים לא יכולים לנסוע ל-770. מאז שהיא חזרה, הילדה מונחת בזה. פסלים לא יכולים לנסוע ל-770. זה שלא יכולים לאכול ולשתות זה דבר שולי. ל-770 ביניים יכולים לנסוע. וכאן בבית כשקראנו את הדף קשר הזה, התוועדנו על האמירה הזו ואמרנו שרק פסלים לא נסעו ל-770. כי מי שהיה אצלו חיות, הוא חש את הצורך, את ההשתוקקות, כמו שהרבי הרש"ב אמר, להגיע אל העצם, לראות את הגילוי של העצם, לדרוש אותו, לדרוש את הראייה של העצם. והבן שלי החרה והחזיק אחריה ואמר שמי שלא נסע ל-770, הוא חזר בבחינת פסלים. אנחנו מאחלים שהרבי לא מאחלים, אנחנו רוצים, אנחנו תובעים, אנחנו מבקשים, אנחנו מלאים השתוקקות לראות את הגילוי של העצם. אנחנו יודעים שהעצם נמצא ב-770, אנחנו יודעים שיש גילוי של העצם, כמו שהרבי אומר שכבר יש התגלות משיח, אבל אנחנו רוצים לראות את הגילוי משיח, כמו הרבי הרש"ב וכמו אברהם אבינו לראות בהתיישבות, ואז אנחנו נעמוד אחרי התיישבות ונכריז בפני הרבי מלך המשיח שליטה, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אנחנו מודים לרבנית רותי הורוביץ, השיעור הנפלא והמרתק, יישר כוח ותודה רבה.